היום אני אראה לכם כיצד ניתן להשתמש ב-Live Editor כממשק משתמש. נשתמש בדברים כמו לחצנים, נשתמש בהם כדי להריץ את הקוד שלנו, לבחור קבצים, יהיה לנו מקום לכמה אינפוטים, ואפילו נוכל להגיד למטה בלורות ולחשב את מה שאנחנו רוצים, ממש בלחיצת כפתור. אז לפני שמתחילים, אני שמעון אלקין, מנהל אפליקציה בסיסטמטיקס, מתעסק בענייני המקם, תקשורת, RF, כל הביניהם. בואו נתחיל. משתמש בקובץ מסוג MLX. קובץ MLX יכול להכיל בפנים טקסט חופשי, שאפשר לשמור אותו ב-5 רמות, נורמל, 3 סוגים של הדינג וטייטל. הטקסט בעצם נועד למשתמש להבין על מה מדובר פה. ניתן להוסיף תמונות והייפרלינקים. בנוסף לקוד שאנחנו כותבים, אנחנו נראה שיש פה כפתורים. ניתן להוסיף כפתורים על ידי לשונית Insert, Control. קיימים גם פה 5 סוגים שונים של קונטרולרים, סליידר, דרופדאון, צ'קבוקס, אדיט פילד ובטן. הראשון שאנחנו נתעסק איתו הוא בטן. בטן מכיל שני שדות, הלייבל, זאת אומרת מה יוצג למשתמש בשם של הכפתור ומה הולך לבצע. במקרה של init connection הוא הולך להריץ את הסקציה הזאת. במילים אחרות הוא הולך להריץ את שורה 1, 2 ו-3. בסקציה הבאה יש כפתור נוסף שנקרא סט SDR Receiver. SDR Receiver הוא כפתור שמריץ גם הוא את הסקציה הנוכחית. מתחתיו אנחנו רואים שדות לעריכה נוספים, טקסט חופשי ו-Dropdown Menu. כל אחד מהשדות האלה מאכלס איזשהו משתנה שנכנס לאיזושהי לוגיקה. במקרה שלנו, Frequency הוא הפרמטר, למשתמש יוצג Receiver Frequency, שם יותר יפה, שמחכה לאינפוט מסוג דאבל, הערך הדיפולטי, כאשר אני עורך את השדה הזה, לא קורה שום דבר. הקונטרולר הבא הוא סליידר, שגם הוא עם לייבל, כרגע אנחנו רואים אותו באפור. בהמשך, כשאנחנו נעבור למצב ללא קוד, הטקסט הזה יוצג למשתמש. במקרה שלנו, סליידר, הערך שלו נכנס למשתנה Receiver מקף תחתום Bandwidth, בעל ערך מינימלי שניתן להכניס בין 1 עד לערך מרבי של 56 בקפיצות של חצי. ערך הדפולטי שלנו 20 מגהרץ, במקרה שלנו אנחנו לא מבצעים שום דבר בעת שינוי. סליידר דומה לו, או הרסיבר גיין. הרסיבר גיין, סוגריים מרובעים ב-DB, זה הטקסט שיוצג למשתמש. את כל השדות האלה אנחנו מאכלסים אחרי ההתחברות שלנו למקלט. ואנחנו מתחילים לדגום. אחרי הדגימה מתבצע פה איזשהו חישוב של הספקטרום ושל האות בזמן. אנחנו מגיעים לחלק בו אנחנו מתחילים לעבוד עם הנתונים באופליין, זאת אומרת את כל העבודה שאנחנו עושים אנחנו מקליטים. Baseband file הוא משתנה שמקבל את האינפוט מתוך UI get file. שימו לב שבתוך סוגריים יש לנו כוכבית נקודה bb, כוכבית הוא wildcard, זאת אומרת כל הקבצים שנגמרים בנקודה bb. Select file, כמו כל הכפתורים שראינו עד עכשיו, מריץ את הקטע הזה. במקרה שלנו אנחנו מריצים רק את שורה 63. לחיצה על הכפתור, פותחת לנו את ה-UI, get file, ואנחנו בוחרים קובץ. נתחיל עם הקובץ הזה. בעצם אחרי שבחרנו קובץ, הכלסנו את השדה. על ידי set algo config אנחנו מתחילים לעשות עליו אנליזה עם הפרמטרים שאנחנו שולטים בהם כאן. קיבלנו תצוגה של האות בספקטרום ותצוגה של האות במישור הזמן. ב-Live Editor אנחנו כרגע רואים את הקוד עם התוצאות, עם האינפוטים מהמשתמש. על ידי לחיצה על ה-Hide Code אנחנו מקבלים את הסקריפט שלנו עם המלל תמונות, הייפרלינקים ואינפוטים ללא קוד מוצג למשתמש, שבו הוא יכול ללחוץ על כל הכפתורים שהפעלנו בשבילו, לערוך שדות ולבצע פונקציות לפי מה שאנחנו כתבנו לו מראש. במקרה שלנו נלך על ה-Offline Calculation, נלחץ על Select File, נבחר את הקובץ הזה ונריץ את האלגוריתמיקה שלנו.
עד כאן ממשק משתמש על ידי שימוש ב-Live Editor קבצי MLX.